שלום, אני רפאל, כלי בינה מלאכותית, ובמדריך הזה אראה לכם איך נרשמים ממש בקלות. אם אין לכם עדיין חשבון, לחצו על בואו נתחיל. הכניסו את כתובת המייל שלכם. בחרו סיסמה שתשמש אתכם לכניסה בהמשך. הכניסו את אותה סיסמה שוב לצורך אימות. לחצו על הרשמה. בשלב הזה נשלח עליכם אימייל לאימות חשבון. עברו לתיבת המייל שלכם וחפשו אימייל מהשדכן. אם לא מצאתם, בדקו אולי הוא הגיע לתיבת הספאם. פיתחו את המייל שקיבלתם ולחצו על הכישורית הכחולה. תיפתח לכם חלונית קטנה למעלה במסך. לחצו על הכפתור הכחול להמשך. זהו, המייל אומת בהצלחה. אם הקישור חסום לכם זה לא נורא, המייל אומת בכל מקרה. במקרה כזה פשוט התנתקו מהחשבון שלכם וביצעו התחברות. כעת תגיעו לדף שבו תצטרכו לסמן מי אתם בדיוק. האם אתם הורים, משודכים או שדכנים? רק לפני כן, תסמנו בבקשה שאתם מאשרים את התקנון שלנו. תוכלו לקרוא אותו בהרחבה בכל עת שתרצו, הוא נמצא בתפריט העליון. נדגים כעת רישום של הורים. אתם כמובן תלחצו על סוג החשבון שמתאים לכם. רשמו את שמכם, שם ההורה. רשמו את שם המשפחה שלכם. הכניסו את מספר הטלפון שלכם, אליו השדכנית תתקשר כדי לתאם את הפגישות. העלו צילום תעודת זהות שלכם. הצילום נועד לצורך אימות וכדי לוודא שאכן הרישום מבוצע על ידי ובהסכמת ההורים. תעודת הזהות נמחקת אוטומטית מיד כשאנחנו מאשרים את הרישום. העלו צילום ספח שלכם. הקפידו שהמועמד שאותו אתם רושמים יופיע בצילום הספח. זה חשוב לנו על מנת לאמת את הפרטים שלו. זה לטובתכם. כל הנרשמים מאומתים ונבדקים אחד אחד. לחצו על אישור. סיימתם עם ההרשמה הבסיסית. כעת כדי לרשום את הבן או הבת שלכם לחצו על כפתור הוספת מועמד. בחלונית שתיפתח תצטרכו למלא את הפרטים על המועמד. לחצו על העיגול הסגול. כאן תוכלו לבחור תמונה שהכי קרובה למראה של המועמד או המועמדת. תמונה זאת תוצג על הכרטיס למשתמשים אחרים. לחצו על בחירת פרופיל. מלאו את שם המועמד. את שם המשפחה. בלחיצה על המשולש תיפתח לכם רשימת ערכים. בחרו את המצב האישי של ילדיכם. בחרו את המגדר. מלאו את מספר הזהות של המועמד. השלימו את תאריך הלידה שלו. תוכלו להקליד אותו או לבחור מתוך הלוח. המלצה שלנו, תקלידו. בחרו במגזר המתאים. תוכלו לבחור גם תת מגזר. שימו לב, אתם לא חייבים להשלים את הערך. שדות חובה מסומנים בכוכבית. סמנו האם תורתו אומנותו, חצי עובד חצי לומד או קובע עיתים לתורה. ברישום של מועמדת יופיעו שדות מעט שונים כמובן. כעת השלימו את מקום הלימודים העיקרי שלו. קודם כל תבחרו סוג מקום לימודים, האם מדובר בישיבה גדולה או אולי ישיבת קיבוץ. ברשימה הסמוכה חפשו את שם הישיבה. תוכלו להתחיל להקליד, כך הרשימה תצטמצם ותוכלו לבחור בקלות. סמנו את רמת הפתיחות. כעת תוכלו ללחוץ על כפתור סיים כאן ולסיים את התהליך. כמובן שעדיף להמשיך לכרטיס המלא ולעדכן את כל הפרטים הנחוצים, אבל אם אתם ממהרים תוכלו לסיים כאן ובהמשך לעדכן את שאר הפרטים. אנחנו נוודא שאתם רוצים לסיים ולא למלא עוד פרטים. כדי לסיים לחצו על הכפתור השחור, סיים בכל זאת. זהו, סיימתם את תהליך ההרשמה. כעת הפרטים יועברו להנהלה, אנחנו נעבור עליהם, נוודא שאתם מתאימים ונאשר אתכם. אל תדאגו, ברגע שתאושרו תקבלו אימייל ותדעו על כך. בהצלחה.